ילדי הגן החמודים רבים ומכים על כל דבר פעוט. רותי הגננת הרגישה שהיא חייבת למצוא פתרון הולם לבעיה. זהו, פשוט נמאס לי כבר. את נשמעת נורא נסערת, מה קרה? לא, אי אפשר. כל היום, מהבוקר, הוא לקח לי והוא משך לי וזה דחף אותי והוא הרביץ לי. כל היום, מהבוקר, אני רק מתעסקת בפתרון בעיות בין הילדים. מה, והם לא יודעים לפתור את הבעיות בעצמם? לא, אז הם פותרים את הבעיות, אני שולח אותם לפתור את הבעיות, אז הם מרביצים אחד לשני. רותי, יש לי רעיון. שמעתי שבבית הספר תרבות ישנה מורה מגשרת שעוסקת בגישור. אולי נזמין אותה אלינו ונשאל מה היא אומרת. מה זה גישור? גישור זה מישהו שיעזור לילדים לגשר בבעיות שלהם ולפתור את הבעיות שלהם וילמדו אותם איך לפתור בעיות בעצמם. בלי אלימות? בלי אלימות, כי זה הדבר הכי חשוב לנו. טוב, אנחנו יכולים להזמין אותה ולנסות. אני ואתה ילדים יוכלו להסתכל על הסכסוך מנקודת מבט אחרת, שהם יוכלו להגיע לידי דברות גם כשהם נמצאים בתוך סכסוך, לדבר על הסכסוך גם כשאני מעורב בתוך הסכסוך. תדמיינו שמצידו האחד של הגשר נמצא ירד ומצידו השני נמצא עוד ירד. הם רבו זה עם זה, איך הם מרגישים? לאתר את הצרכים של שני הצדדים, להגיע לחשיבה משותפת על פתרונות. זאת אומרת, לא אני נגדך ואתה נגדי, אלא בוא נחשוב ביחד כנגד הבעיה. ואלה דברים מאוד חשובים שאני רואה אותם כשפה. ילדי הגנים הם אלו הילדים שמגיעים אלינו בשנה הבאה לכיתה א', וחשוב לנו מאוד שהם יכירו כבר ביומם הראשון את השפה הגישורית. זה מאוד יעזור להם להשתלב כאן בצורה קלה. הם כבר ידעו איך לפתור סכסוכים. וזה יעזור לאקלים הבית ספרי כבר מיומם הראשון. אני עמדתי כאן ראשונה. לא נכון, אני עמדתי כאן ראשונה, את סתם מתחפת. לא נכון, אני עמדתי כאן וחיכיתי בסבלנות, ואז את הגעת... השאלה הייתה, האם הקטנטנים יבינו מה זה גישור? לשם כך נעשו פעולות הכנה. המגשרים המחישו בגן, במופע קצר, תהליך גישורי, ורותי הגננת ערכה שיחות ריכוז בנושא. להפתעתה, הילדים הקטנים הבינו מעל למשואה. גישור שהראשון מדבר והשני מקשיב. שהשני מדבר, הראשון מקשיב. זה פשוט צריך לדבר עם השני שהוא מכה אותנו, עושה לנו משהו לא טוב, אז אנחנו מדברים איתו בעזרת הפה ולא מחזירים לו. בגישור אנחנו מצליחים לפתור את הבעיות, אבל לפעמים לא, לפעמים כן, כי המגשרים עוזרים. צריך להתאבר אחד לשני. לפתור את הבעיות שלנו צריך להשלים. צריך לפתור בעיות לא בקור, בבוח. אחרי המפגש הראשון בין ילדי הגן למגשרי בית ספר תרבות, החלו להתבצע גישורים על פי בקשות הילדים הקטנים והגננת. רק תפשון תמיד כועס, נתפייס הנתפייס. שלום, אנחנו המגשרות שלכם. השם שלי אביטל. השם שלי דנה. מה השמות שלכם? לא לידה. שירז. בגישור אנחנו מדברים על הבעיות וחושבים ביחד מה לעשות כדי שלא נריב יותר. כל אחת תדבר בתורה. כשלוליטה תדבר, שירס תקשיב, וכששירס תדבר, לוליטה תקשיב. בסדר, מסכימות? כן. שיהיה לנו בהצלחה בגישור. מי רוצה להתחיל לדבר? ספרי לנו מה קרה. היא כל זמן דוחפת אותי והיא מפריעה לי לשחק. שירס, תספרי לנו מה קרה. היא לא משתפת אותי ובגלל זה אני דוחפת אותה. אנחנו מבינים, לוליטה, שחשוב לך לשחק מבלי שידחפו אותך או יציקו לך, ואנחנו מבינים, שירז, שחשוב לך שישתפו אותך במשחקים. האם הבנו נכון? כן. שירז, מה את רוצה לבקש מלוליטה?
אני מבקשת שתשתפי אותי. לוליטה, מה את מבקשת משירה הזו? שפעם הבאה שהיא תבקש יפה. שירז, שמעת את הבקשה של לוליטה, את רוצה להתייחס? לוליטה, טוב, אבל בפעם הבאה תבטיח לי שאת משתפת אותי. לוליטה, שמעת את הבקשה של שירז, את רוצה להתייחס? כן. בפעם הבאה שאת תבקשי יפה. שירז ולוליטה, החלטת להתייחס יפה זו אל זו. שירז, את מבטיחה לבקש יפה מלוליטה שתשחק איתך, ולוליטה, את מבטיחה לשתף את שירז ולשחק איתה. הבנתי נכון? כן. תודה לכן שנעזרתם בגישור. אם תהיה לכם עוד בעיה, תוכלו שוב לפנות אלינו ואנחנו נשמח לעזור. נתפייס את מיליה, נתפייס מיד מיד. אני מאוד מסובך קצת, ואנחנו בסוף פתרנו את זה, ואחר כך השלמנו, וזה היה נורא נורא כיף, שאנחנו חזרנו להיות חברות, וזה היה מאוד כיף. אני חושבת שילדי הגן יבינו מהו גישור, כי אנחנו מדברים אליהם בשפה פשוטה יותר, וממחישים להם את זה בהצגה. אני מקווה שהמסר יחדור לליבם, והם יבינו את שפת הגישור. זה חייב להיות גם שיתוף פעולה של ההורים. שההורים יהיו שותפים, שההורים ידעו מה הילדים שלהם לומדים, הילדים מביאים את זה הביתה, ושהם יהיו שותפים לשיח הזה. ללא ספק, הילדים מביאים את שפת הגישור הביתה, והשפעתה חזקה בחיי המשפחה. וכך מספרת סיגל, אמא של דנה מכיתה ה', המגשרת בגן רותי, בו לומד אחיה הקטן. בתפקידה של דנה כמגשרת בבית ספר תרבות יש השפעה גם על חיי המשפחה שלנו. אחי הצעירים של דנה ואחותה, כאשר נוצרת ביניהם איזושהי בעיה או חיכוך, הם מיד פונים לדנה שתפשר ביניהם. דנה כמובן שומעת את שני הצדדים, מנסה למצוא פתרון לבעיה. אז באמת יום אחד אני ובני התווכחנו ככה בבית והיה לנו איזה חילוקי דעות. והטון פתאום עלה, ואני שומעת ככה ברקע את הילדים, רגע, מה עם גישור? והתחלנו ככה לחייך אחד לשני, ובאותו רגע זה נגמר, זה עבר. הגישור בגן היה מדהים, הילדים קיבלו אותנו באהבה רבה. הגישור זה חלק מהמטרות של העמותה. אנחנו רוצים ללמוד חברה טובה יותר. אנחנו רוצים לבנות חברה שאנשים יחיו בשלום אחד עם השני, שיעריכו אחד לשני, שיעזרו אחד לשני, שיכבדו אחד לשני, וגישור נותן חלק מהדברים האלה. תוכנית הגישור אינה תוכנית חברתית חינוכית רגילה, היא בעצם דרך חיים. דרך חיים נעימה המונעת אלימות. יזמתי אותה לפני 6 שנים בהיותי מנהלת בית ספר תרבות, וכבר אז ידעתי שהשפעתה תהיה חזקה יותר אם היא תתחיל כבר מהגיל הרך. לשמחתי הרבה, גן רותי וגן יעל מפעילים אותה בהצלחה רבה, ואני מקווה, מאוד מקווה, שהיא תופעל בכל מוסדות החינוך. והכי כיף זה באמת להיות חברים לכל הזמן. איזה כיף שיש המון חיים.